הבית של מיץ פטל עמד בקצה החורשה. היו לו וילונות צהובים, חלונות ירוקים ותריסים אדומים. רגע. מה לעזאזל הסיפור עם מיץ פטל? שלום לכם, ברוכים הבאים למה לעזאזל הסיפור, הפודקאסט שבו רוני אפרת ואני ננסה להבין ביחד מה הסיפור עם ספרי ילדים שונים. והפעם, מה לעזאזל הסיפור של מיץ פטל? שלום רוני ואפרת. שלום אורן, שלום אפרת. מה שלומכן? אני מתרגשת, וואו, אני ממש... מה גרם לכן לעשות פודקאסט על ספרי ילדים? אני רוצה להגיד שאני הייתי ילדת סיפורים, אני ממש אהבתי כל ספרי הילדים, הייתי קוראת, בהתחלה היו מקריאים לי, וכשלמדתי לקרוא הייתי קוראת, זה היה ממש חלק בלתי נפרד מהעולם שלי, ועכשיו יש לי בת 1 ו4 חודשים, ומסתבר שהתחביב עבר גם אליה, כילדה משוגעת על כל סיפור אפשרי, והיא גם בעיקר מספרת לעצמה, היא לא נותנת לי לספר, חופרת, וזהו, זה כיף, אושר. אז אני בדיוק הפוך. אני שונאת סיפורים. לא, אוהבת מאוד, אני פשוט בת רביעית, אף אחד לא יקרא לך סיפור. ילד רביעי, אף אחד לא מקריא לו שום סיפור, אני לא חושבת שיש... סיפורים. אין ספרים בבית, כאילו שרפו אותם כנראה בשביל לחמם את האח או משהו, אבל... לחמם את אח שלך, כאילו. לא, אין לי אחים, רק בנות. אבל כשאני גדלתי באמת מאוד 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 אהבתי ספרים, אז הייתי קוראת לבד, כשלמדתי לקרוא בגיל 18, ואני מאוד אוהבת ספרים, אז עכשיו כשיש לי בן 2 ו3 חודשים, אני מקריאה לו כל ערב. שזה רלוונטי, כי כשישמעו את הפודקאסט יהיה לו גיל אחר לגמרי. חד משמעית, הוא בטח יהיה כבר בן 2 ו4. תדעו שמתי הוא היה בן 2 ו3 חודשים. נכון, אז אני מקריאה לו כל ערב סיפור, וכשאני אומרת סיפור, אז זה כל ערב אותו סיפור, 3-4 פעמים לפחות. איזה סיפור? כל פעם זה משתנה, אבל ברגע שמתחילים את הסיפור, אותו סיפור 3 פעמים, כל פעם סיפור אחר. כן. סבבה, טוב. אז מה שמשותף לכולנו, שאנחנו הורים צעירים, או הורים לילדים צעירים, ואנחנו... כן, קלפר, אתה לא כזה צעיר, בוא. סיפורים. כן, אני כבר לא... שמי, יש לי כבר 2. אני יותר מבוגרת משתכם. אבל יש לי ילדה... רציתי לרדת על קלפר. יש לי ילדה תכף בת 6, אז נראה לי שאני מנצח. הרעיון של הפודקאסט הזה בא לי כשקראתי את מיץ פטל, אז לא סתם, זה הפרק הראשון. זה הספר שהכי גרם לחשוב שוואי, חייבים משהו כזה. אני מצאתי את עצמי, מקריא לבת שלי, אופיר, ולא מבין מה לעזאזל אני מקריא. איזה ערך מוסף אני נותן לה עם הסיפור הזה, ולמה הציורים האלה כל כך מכוערים. אז מתחילים עם הפרק הזה, אבל לפני זה אני רוצה להגיד, לכל הקהל, יש לכם אפשרות, כשאני הכנתי את הפרק, אני ישבתי למחשב ורציתי להכין אותו, אז נכנסתי ליוטיוב. ביוטיוב יש גרסה מונפשת, עם מוזיקה. אני ממליץ באמת, לכל מי שמאזין לנו, כנסו ליוטיוב, תחבו את האורות, שימו אוזניות, ותקשיבו לכל דבר אחר חוץ מהמוזיקה המעצבנת שיש בסיפור הזה ביוטיוב. זה פשוט נוראי, כי זה מתחיל באיזה 2 דקות של שיר, השיר מספיילר את כל העלילה. מי זה מיץ פטל, מה הוא עושה שם, את כל הדבר הזה. אני אבדוק מבחינת זכויות אם אפשר, אם לא תחפשו מיץ פטל, זה הראשון שקופץ, זה נוראי, ואז אחרי כל השיר הנוראי, מיץ פטל. אני זוכרת את זה, זה הילדות שלי, זה הפסקול הילדות שלי. שיר נוראי, אני סליחה על זה ששם אותי בשירה. ולא רק, זה תמיד היה בסוף הקלטות לילדים, היה פרסמות לכל הסרטים האחרים, אז היה את השיר מיץ פטל. השיר מספיילר את כל הסיפור, זה כמו שיש טריילר לסרט, אבל מספרים גם את הסוף של הסרט. בקיצור, בואו נתחיל. הבית של מיץ פטל עמד בקצה החורשה, בעצם כבר קראתי את זה. היו לו וילונות צהובים, חלונות ירוקים ותריסים אדומים. שימו לב שהמידע הזה על הצבעים ואיך נראה הבית לא חשוב בשום שלב בעלילה. אין שום חשיבות, אני אספר לכם בסוף. זה מוסיף למסתוריות שלו. אני אספר לכם בסוף למה יש את הצבעים האלה, אבל בינתיים מידע מיותר, תישארו במתח. החיות בחורשה שאלו מי הוא מיץ פטל, אבל אף חיה לא ידע. אחר הצהריים הלכה לג'ירפה בשביל, ואת מי פגשה? את האריה. בתור אדם בעל השכלה, שצפה במלך האריות יותר מכל אחד אחר בעולם, ותבדקו אותי על זה, אני יכול להבטיח לכם 2 דברים. 1, אריה לא חי בחורשה. נכון? מה הוא עושה בחורשה? 2, למה אנחנו דור דפוק היום? לא נעים להגיד. כי אנחנו כל היום עסוקים בפנטזיות ובלחלום, וזה התחיל פה במיץ פטל, בגלל שזה מה שהיה צריך את המשפט האמיתי. אחר הצהריים הלכה לג'ירפה בשביל, ואת מי היא פגשה? את המוות שלה, כי זה אריה. זה פאקינג אריה. בטבע אריה לא יגיד לג'ירפה, היי ג'ירפה, בא לך לבוא איתי לשחק מחבואים עם ארנב? לא, הוא יגיד, היי, הנה ג'ירפה, סימבה, תבטל את הוולט, האוכל הגיע אלינו, לא צריך משלוח, הוא פה. וזהו, זה מעגל החיים לשמה. אז זה מצחיק אותי, פתאום אתה מספר, אני שמה לב שהרי החיות הם ג'ירפה ואריה, ומיץ פטל שהוא ארנב,
עשיתי ספוילר על הסוף. לא! הוא ארנב! יש אנשים בבית. אז הוא מיץ פטל, כאילו, קוראים לו מיץ פטל, אבל להם קוראים, לא מצא שמות לג'ירפה ולאריה, מפריע לי. אם היה לו שם, זה היה ממש קל. אם היה... בא לך לבוא לראות מי זה ארנב? לא, אתה קוראת לג'ירפה אריק ולאריה חיים. נכון, זה קמצנות, התקמצנות. ממש התקמצנות. נמשיך. שלום אריה, שלום ג'ירפה, רוצה לבוא איתי? לאן אריה? שאלה ג'ירפה. תברחי, מה את שואלת אותו לאן? אני הולך לברר מי זה מיץ פטל, השיבה אריה. טוב, אמרה הג'ירפה. הלכו והלכו והלכו, עד שהגיעו לבית שהיו לו תריסים אדומים, חלונות ירוקים ווילונות צהובים. מוטיב חוזר. כן, אם זה הבית היחיד בכל החורשה, והוא גם נמצא בקצה החורשה, לא באמת קריטי באיזה צבע כל דבר בבית. חייב להגיד. צלצל האריה בפעמון הקטן שבדלת. אתה יודע, אם רק הייתה לו יכולת להפיק איזה רעש, ככה שיגרום לכל חייל לשמוע אותו, כמו לא יודע, נגיד לשאוג. שאגה קטנה. קצת יותר עוזר כזה, לא חושבות? מי זה מצלצל? צעק מיץ פטל. אנחנו, קראו האריה והג'ירפה. ג'ירפה ואריה, שזה הפוך, כאילו, לא יודע למה. טוב, צעק מיץ פטל. שזו כמובן תגובה הגיונית לכל מי שמזהה ג'ירפה ואריה מתחת לבית שלו, שהם קוראים בשם שלך. אתה מסכימה איתי, רוני? אני מסכימה. פשוט המסקנות שיש לי על הספר הזה, אני אגיד לך למה אני שותקת, כי אני פשוט, אתה אמרת לנו כשבהכנה על הדבר הזה, אתה אמרת שזה ספר שנורא נורא מכעיס אותך. ואותי הספר לא מעורר בכל כך הרבה אמוציות. אז אני מחכה לשמוע במה אתה טעון, ונפרק את זה לאט לאט, כי אני פה בשבילך. אני יכול, חופשי, זה אחד הספרים שמעצבנים אותי. אז תגיד מה כל כך הצריף אותך. מלבד זה שזה ג'ירפה ואריה מפחידים. קודם כל הציורים. אוקיי. שהתירוץ באינטרנט, קראתי התירוץ של הציורים, זה שזה כזה אבסטרקטי. נשמה, אני גם מצייר ככה. זה לא צריך לבלבל את השכל, אני גם יודע לצייר ככה. זה לא אבסטרקטי, אופיר מצייר טיפה טוב יותר. בכל מקרה, סליחה אם יש פה מישהו שמאזין והוא בן משפחה של הצייר או נכד של הצייר או לא יודע מה. אבל לא התחברתי, ובית, יש פה עוד כמה דברים שמעצבנים אותי. אז אני רוצה להגיד משהו על מיץ פטל. בסך הכל מיץ פטל הוא בחור מסכן שסובל מאגרופוביה. הוא מפחד לצאת מהבית, יש לו, תסמין, עכשיו אתם יודעים, מיץ פטל נכתב בשנת 1970. זה לפני כמה? 55 שנה? וואו. לא הייתה אז מודעות לאגרופוביה. לא הייתה מודעות. וחיה שנהב, הסופרת, מעלה פה מודעות. אני מאוד מעריכה אותה. וגם, אגב, בסוף אני אתן טיפים איך אפשר לפתור אגרופוביה למאזיננו, אם יש מישהו ש... האם זה מקרי שחיה כותבת על חיות? כנראה שלא. מה אתם רוצים? לדעת, מי אתה? קראו ג'ירפה ואריה. אני מיץ פטל, אמר מיץ פטל, שזה משפט מדהים. וזה מצחיק אם הסיפור היה נגמר פה, נכון? אז תודה, שלום. זה גם היה לקח טוב לחיים. אל תשאלו שאלות מפגרות. אם מישהו לא רוצה שידעו מי הוא, עזבו אותו. למה צריך להגדיר? אגב, אם מישהו לא רוצה שידע מי הוא, שלא יהיה לו וילונות אדומים, חלונות צהובים ותריסים ירוקים. כן, זה כאילו, אל תעורר כל כך הרבה דיבורים סביבך. הוצאו מטיפה מיץ פטל. כן. לא חושבת? הוא גם מאוד שוויצר. יש בו משהו כזה למה שוויצר? אף אחד לא יודע מי אני, כזה. כי זה ספוילר. אבל את צודקת, נכון. לא, אבל זה כאילו, בוא, אחי, אנחנו עיתונאים, אנחנו נעלה על זה. לא, אמרו ביחד. איזה חיה אתה? תפתח לנו בבקשה את הדלת. לא יפתח, צעק מיץ פטל, זה סוד. גם איזה חדירה לפרטיות, כאילו, הוא לא יפתח, אם הוא לא רוצה לפתוח את הדלת, שלא יפתח. תגיד איזה חיה אתה. זה כמו שיפתחו לי... בא לי לראות באיזה צבע שירותים שלך. תן לי תעודת זהות, ובבקשה, תעודת זהות. מה נעשה של הג'ירפה בלחש את האריה? תלכו? אולי? לא. יש לי רעיון לחש לאריה, נתחבא עד שיצא מיץ פטל מהבית שלו, ואז נראה מי הוא. וככה, חברים, התחיל האוטינג. זה בדיוק העניין. הבן אדם לא... היי, אולי זה מצדיק את כל הצבעים אצלו בבית. עלינו על משהו. זאת לא התיאוריה שלי, אבל מעניין מאוד. האמת, תיאוריה טובה. הלכו והתחבאו מאחורי שיח רחב, אמר האריה בעצב, אבל ג'ירפה. נשמע שהאריה צריך ללכת ללמוד עברית. כי לא מתחיל משפט באבל, אבל מה? מה שאלה ג'ירפה? רואים את הצוואר שלך? רואים את הראש שלך? שזה, בשלב הזה, דעתי, האריה היה צריך להבין, לעשות אחד ועוד אחד, ולהבין שמשהו מקריא, זה בדיוק התפריט שהוא היה רוצה להזמין במסעדה. רואים את הראש שלך, רואים את הצוואר שלך, תן ביס, אחי. אגב, אני נכנסתי לוויקיפדיה. גם אני. עשיתי פה תחקיר מעמיק. מה את ראית בתחקיר שלך? אני יכולה להגיד לך, כי רשמתי. כי רשמת? וואו, זה הפודקאסטים האלה שרושמים וכותבים לפני. רשמתי, בטח, כי ניסיתי להבין למה קוראים לארנב מיץ פטל, זה נורא הטריד אותי. אז מסופר שם שחיה שנהב, אותה מי שכתבה את הקלאסיקה מיץ פטל, רצתה לגמול את הילד שלה מכוס מיץ פטל לפני השינה. אז במקום הכוס מיץ פטל, היא נתנה לו ספר שקוראים לו מיץ פטל, ובזה היא זכתה באמא המבאסת של שנות ה-70. אני חושב
שאני מספר 2 בסדנה לספר הזה, כי מספר 1 זה הבן שלה. לא, אתה רצית מיץ פטל, אז כך, הנה, זה כוס מיץ פטל. לא, אמא, זה לא כוס מיץ פטל, אני רואה, זה ספר. ספר. לכאורה התיאוריה שלי. הוא הביא ציורים מהגן. הציורים האלה שאנחנו שמים על המקרר, את עדיין לא מכירה בדרך לפח. למה? גם אני מכירה, ילדה חוזרת עם ציורים. בשנה חוזרת עם טון ציורים. אז הציורים האלה של המקרר... כאילו הייתה פיקאסו. והיא הפכה מזה לספר. זה פטנט, לדעתי. אז אני בוויקיפדיה שלי לא הסתכלתי על השם של מיץ פטל, אני הסתכלתי על משהו אחר. אני הסתכלתי על עובדות. אני רוצה ספר ילדים שישקף עובדות, שישקף אמת. חורשה או חורש. היא קבוצה קטנה של עצים הגדלים בצפיפות. לרוב, אין בה שטח שיחים רבים, או צמחים אחרים. מאיפה כל השיחים שהאריה והג'ירפה כל פעם מתחבים? לא משנה. מיץ פטל יראה ולא יצא מהבית. כלומר, הסופרת הייתה צריכה ללכת לעשות תחקיר לפני שהיא כתבה את ספר הילדים הזה. לשבת בחורשה ולהבין. לא הייתה ויקיפדיה אז. מה היא כמונו שאנחנו עושים פודקאסט? לא הייתה חורשה אז. אנחנו כמונו שבאים לפודקאסט ולא עושים תחקיר לפני, נגיד, כאילו... תחקיר ויקיפדיה, לדייק. בסדר, נו. לא, אתה יודע, לא התחלנו מקורות אקדמיים. היה אז בריטניקה. שתעשה בריטניקה. או קסוטו. איך אני רואה בפרק הבא, אם מגיבה לנו על ה... וואו, הפודקאסט שיורד הכי מהר... זה כבר ראשונה. יורד הכי מהר מהאוויר, כי התביעה הגיעה אחרי זה. הציירת תתבע לי את התחת. בוא נראה מה שלומה שלך ישינה והיא... תבדקי עם תמר ריקמן, עליה יותר הראתי. בינתיים נמשיך. מיץ פטל יראה ולא יצא מהבית. אז מה נעשה שלה הג'ירפה? יש לי רעיון, השיב האריה. נתחבא מאחורי עץ גבוה. היא בת 87 וגרה בכפר יהושע. כפר יהושע, וואי, זה קרוב אליי. היא זכתה בפרס ביאליק. חברים. פרס מה? ביאליק. כל הכבוד. אולי לא הספר הזה. פרס זאב לספרות ילדים ולנוער. אני רק רוצה להגיד שבסוף לכתוב ספר ילדים ולהיות כזה מוצלח, זה יהיה סתם משהו טוב, אבל אנחנו עדיין נרד עליו. יש לך עוד משהו להגיד עליה? חיפשתי את תמר ריקמן. אמנית רב-תחומית. אופה. היוצרת במדיומים רבים. קלת פרסי אומנות שפסליה מוצגים בארץ ובעולם. ציירת ספרי שירה וילדים ומרצה לאומנות ותולדות האומנות. קלפר, אתה פשוט לא מבין דבר באומנות. לדעתי הוא פשוט מקנה. זה נכון. אתה מקנה. אני גם מקנה ואני גם לא מבין דבר באומנות. זה בטוח. נמשיך. היא בת 89, חברים. אתה לא מבין איזה רשימה של פרסים יש לאישה הזאת. בוא, דברי אליי. פרס בנק דיסקונט לישראל, האמן הישראלי. אני גם, יש לי גם מכתבים מבנק דיסקונט, אבל הם לא בדיוק על פרס. פרס משרד החינוך, התרבות והספורט. וב-2014, לפני עשור, היא זכתה בפרס על שם אריק איינשטיין לאמנים ותיקים, בקטגוריית האומנות הפלסטית. אני מבקשת סליחה פה מתמר ריקמן, שקלפר לכלך עליה. זהו, זה רק מורן קלפר. אנחנו סוגדות לרגלייך, אני אני מדבר רק על מיץ פטל. זהו, עכשיו סכסכתם אותי עם תמר ריקמן, זה בעיה. תמרה, אוהבות אותך. נתחבא מאחורי עץ גבוה. התחבאו מאחורי ברוש גבוה. אמרה הג'ירפה בעצב, אבל אריה. באופן אירוני, אבל אריה היו אמורות להיות המילים האחרונות של הג'ירפה. אבל זה לא קרה. חסדי השם, אצלנו הדוסים אומרים. חסדי החיה. מה שאל אריה? רואים את הראש שלך, רואים את הזנב שלך, מיץ פטל יראה ולא יצא מהבית. לא נעים להגיד, זה נשמע שלמיץ פטל יש יותר מודיעין מ-8200. איך הוא רואה את כל זה? איך הוא, כאילו, רואים את הראש שלו, הוא רואה ולא יוצא החוצה? בוא נגיד, אם היה לנו מיץ פטל בשביעי לעשירי, לא היינו פה. ראש אמן, קדימה. ראש אמן הבא, מיץ פטל. ראש אמן חזר לישון, מיץ פטל היה ער. מיץ פטל תחליף אותו. לכאורה. בואו נסתכסך עם כולם, אנחנו פותחנו פודקאסט חדש. אתם רק בפרק הראשון, חברים. כן, אפרת כזה שותקת, אני לא אסתכסך, אני אפתח את הפודקאסט השני. מי שאוהב אותנו זה עד הסוף, מי שלא, לא נורא. שילך לפטל. עמדו שניהם עצובים ולא ידעו מה לעשות. אז אמר אריה, יש לי רעיון, את תתחבא מאחורי עץ גבוה, ואני מאחורי שיח רחב. התחבא אריה מאחורי שיח רחב, התחבא הג'ירפה מאחורי עץ גבוה. זה מסתדר עם הקונספט של חורשה, שיח גבוה ועץ רחב? שיח רחב, לא אין שיחים, לא יודע מאיפה כל השיחים האלה. יער חדרה. האמת זה מזכיר. יש לי איזה זיכרון שבסרט הם עומדים הפוך או משהו, שכזה הג'ירפה קודם על השיח וזה, מתחלפים או שזה... כן. כן. זה כל העניין. הם קודם מתחבאים ביחד ואז הם מתפצלים. ביחד ואז הם מתפצלים. אוקיי. לא קשוב ארוני. היית עסוקה בתמר ריקמן וכל הפרסים שלה וזהו. הפחד מטבעי העיוור אותך. התחבא האריה מאחורי שיח רחב, התחבא הג'ירפה מאחורי עץ גבוה, עמדו בשקט והביטו לבית של מיץ פטל. פתאום, נפתחה דלת, מה יצא? רגל קטנה, לבנה, נחמדה ויפה, הציצה. איך לא ניחשתם כבר ברגל? חברים, מדובר בארנב. אני לא מבין, אני קודם כל לא מבין את המינוח הזה, את הניסוח. הרגל, היא לא הציצה, אני חייב להגיד לכם. מי שהציצו זה האריה והג'ירפה. יש פה האשמת הקורבן מאוד קשה. הרגל לא הציצה.
זה קודם כל. דבר וואי, שני, אתה ממש כועס, אני אני פתאום ממש, כועס, היה לי כועס. הרבה- ממש. הקראתי את זה הרבה פעמים. דבר שני, מה זאת רגל לבנה נחמדה ויפה? Mm. מה זאת, קודם כל למה לבן? דבר שני, טוב זה ארנב, אבל בסדר, למה דווקא... ומה זה רגל רגל קטנה. נחמדה? כאילו, אמנם... שהיא כזאתי, אתה לא מכיר לילדים, יש רגל נחמדה. או כזאת שעשתה פדיקור, או, זה עדיין, אולי זה הוא יושב עשה לנו, פדיקור. כן, זה יכול יושב להיות. לנו על התיאוריה. יכול להיות, אבל אתם לא תאמינו מה צעק האריה באותו שלב. הנה מצפתל. צעק האריה. הוא נגיד לא יכול להיות במודיעין, כאילו, תביני הוא שמדובר... חושף את הכלים שלו מהר מדי. לא, הוא ירוס הכל. הנה חמאסניק. עכשיו, הכי מצחיק, הכי מוזר, זה מלך החיות. זאת החיה שיודעת לטרוף ולצוד. הוא לא יודע לא לצעוק כשהוא רואה את האובייקט. זה האלף בית, זה בסיסי. נכון. בכל מקרה, מצפתל שמע את הצעקה ומיד סגר את הדלת. אתה רואה, אמרה ג'ירפה בכעס, בגללך. זה קצת לא יפה מצד הג'ירפה, בטח קצת מרגיש לי שהיא קצת מתנשאת. הייתי חייב בדיחת צריך פה הבחת. איזה סטיגדיש. מותר בדיחת הבחת. בכה האריה והבטיח כי לא יצעק שוב. עמדו בשקט וחיכו, ופתאום נפתחה הדלת. ומה הם ראו? שתי אוזניים ארוכות, לבנות, מבריקות, ועדיין לא נחשו. יש פה בעיית זיהוי קשה. אני חושב שהם צריכים ללכת לריפוי, לא ריפוי בעיסוק, איך זה נקרא? משקפיים, לקנות משקפיים, חבר'ה. אולי הם צריכים משקפיים. אתם לא רואים אוזניים, לא רואים זה מה רגליים, שמטריד לא אתכם, מזהים. אחר כך שהוא ייחשף כולו והם עדיין לא מצליחים לנחש. זה מה שמטריד. האמת שכן, יש בזה משהו. הנה מצפתל צעקה ג'ירפה, כי היא לא למדה מהלקחים, אין פה הסקת מסקנות. מצפתל שמע את הצעקה ומיד סגר את הדלת. וואו, איזו חיה זאת יכולה להיות עם רגליים ממש כמו של ארנב ואוזניים שממש מזכירות ארנב. דעתי זה קוף. את רואה כעס אריה בגללך. בכתה הג'ירפה והבטיחה לא לצעוק שוב. עמדו בשקט וחיכו, ואז נפתחה הדלת. הארנב הזה לא לומד בטעויות, רק זה חייב, כאילו, כבר ראית שמחכים לך. תשאר בבית, כל החיים אתה בבית, פתאום אתה מחליט לצאת פתאום החוצה. דחוף לך לצאת לריצה. להתחרות, תכף נדבר. התחרות. נכון, חשבתי על המילה, איזה מילה יפה זה התחרות. נוראית, תכף אני מגיע לזה. וואי, זה זו הדבר- מילה שמרגשת אותי, זה הדבר התחרות. שאני הכי שונא בספר הזה. אני אכריע. הם ראו רגל לבנה ועוד רגל לבנה. שתי אוזניים לבנות ארוכות, גוף לבן וקטן. כאילו, כל מה שהיה חסר להם זה הגוף, כאילו האוזניים לא מספיק. הם עמדו בשקט ולא צעקו. והנה סוף סוף, מצפתל הארנב, שוקינג. לקח מצפתל מעדר והתחיל להיעדר בגינה. אגב, אני מרגישה, כשקראתי את הספר, הרגשתי שנכון, זו הרי דרמה שבונים אותה ובונים אותה ובונים אותה, ומי זה מצפתל ומי זה מצפתל. אני גם זוכרת את עצמי בתור ילדה, חייבת לדעת מי זה מצפתל. ואז הגילוי שהוא ארנב, זה גילוי מינורי כזה, שזה פתאום ראינו, אוקיי, ארנב פתאום יצא מה... חיכיתי, איזה דרמה. זה מסר לחיים. בחיים אתה לפעמים מחכה למשהו ובסוף הוא ובסוף סתם זה סתם ספר ילדים לא מוצלח. לא, לא, טוב, לא. מוצלח, אבל לא הגיוני. סתם. אני ספר צוחק. נפלא. ספר נפלא, מדהים, אנחנו נמשיך עם זה. לקח מצפתל מהדר והתחיל להיעדר בגינה. אנחנו כבר יודעים מי אתה, ספוילר הם לא. כמו שאפרת אמרה. קראו האריה והג'ירפה מאחורי העצים. זה למרות שהאריה בכלל מאחורי שיח רחב. אני הייתי פה על טעות. היא אמרה שהאריה מתחבא מאחורי שיח רחב. אבל מה כתוב? אנחנו כבר יודעים מי אתה. קראו האריה והג'ירפה מאחורי העצים. זה דרמה, אולי זה איך עצים, הוא הגיע שיח לעץ? ועץ, אולי זה עצים ברבים. הוא הלך להתחבא מאחורי שיח, שיהיה פה קונטיניויטי. אולי הוא עבר לעץ. אולי אז פתאום ראו אותו- השיח קרס תחת אז אולי צריך לראות אותו, אבל המעמסה. הוא לא רואה אותו. אני לא יודע. אני מרגיש שאת מגינה מדי. יש לך חוזה עם חיי השנהב? יש לך איזה משהו עם חיי השנהב? אני בשביל נורא מה אוהבת, אנחנו מתחת אני לשולחן? באמת אוהבת את הספר הזה, הוא אחד הזכורים לי מילדותי. ולטובה. בסדר. וגם, האמת שגם אני זכרתי. אני לא זכרתי עד לרגע שאמרת שיש את זה ביוטיוב, אבל אני זוכרת שאני צפיתי בזה בתור ילדה, ואם היית שואלת אותי, הייתי גם מדקלמת לך את זה בעל פה, מרוב שראיתי את זה 8,000 פעם וקראתי את זה 20,000. אני גם קראתי את זה מלא ומכיר את זה, אבל אף פעם לא הבנתי, לא נכנסתי לעומק של זה, עד שקראתי את זה, ותוך כדי אמרתי, מה אני מקריא לאופיר? כאילו, מה יש פה? רגע. אופיר אוהבת? יש אינדיקציה לאם ילד אוהב או לא אוהב? אם הוא מבקש ממך שוב ושוב ושוב, כנראה הוא אוהב. יכול להיות שהוא אוהב את האיורים הכל כך נכון. מקסימים שקלפר אוהב. נכון. יכול להיות שהוא אוהב להיות, את הרגע, את הבונדינג בינך לבינו. גם יכול להיות. אבל אני לא יודעת עד כמה הם אינדיקטורים טובים למוסר השכל וספר טוב. אני שאלתי את אופיר, כמה הספר הזה מ-1 עד 10? היא אומרת לי 10 מ-10. אמרתי לה, איך אני אוהבת אותה. את אוהבת את הספר? לא כל כך. ילדה של משה פרץ. לא כל כך. 10 אז מ-10. הסברתי לה, תקשיבי, הדירוג לא עובד ככה, אבל בסוף תשמעו מה אמרה. בכל הכיוונים ולא ראה שום חיה. אז מי אני? הוא צעק. נראה אם אתם יודעים. אתה אמרה ג'ירפה, אתה פיל. פה חשדתי. פה אמרתי, לא, אבל הם עושים את זה מצחוק, הם יודעים, יש להם איזה פרצוף כזה, ערמומי כזה שאנחנו יודעים.
אבל אנחנו צוחקים איתך, זה כמו שאתה עושה לילדים. איפה האבא, איפה האבא? מה, הוא פה? מה, הוא פה? לא, אז כזה. אז אתה פיל, לא, אתה זה. הם לא סתומים, הם משחקים משחק. הם ילדים אוהבים לשחק משחקים. לא יודע, הם לא סתומים. בסדר, נראה, בסדר. או, שיב מצפתת, שטויות זה לא נכון. אז אתה אמר אריה, אולי אתה יתוש. אין ספק שמדובר באריה, חד הבחנה. צחק מצפתל. שטויות זה לא נכון. אתה אמרה ג'ירפה. אני עושה פה את הקולות כי אני רגיל. אתה נמר. נשמה, יש לה דרך אריה. את רואה דמיון כלשהו בין השניים? נמר ואריה זה די אותו דבר כזה. אתה פשוט, יש לך מוח כזה של מבוגר. אתה לא במוח הנכון. גם לאופיר יש מוח של מבוגר. בקיצור, זה ממשיך לא נכון, אמר מצפתל, ודאי הוא נכנס הביתה. צפרדע, שאל האריה, לא נכון, צחק מצפתל. חזיר, שאלה הג'ירפה, לא נכון, כעס מצפתל. קיפוד קרא אריה, שטויות אמר מצפתל. ואז הם צעקו ביחד. מעניין למה הוא כעס בחזיר דווקא. כן, הוא כעס כאילו שהוא שמן, זה לא יפה, זה שמונופוביה. אחרי האגרופוביה שהמצפתל שלנו חולה בה. יש לו הרבה פוביות. יש לו הרבה. לבחור יש בעיה. לבחור יש בעיה. יש לי בסוף הפרק אני אתן עצות איך להתמודד עם כל הבעיות האלה. עשיתי פינה. עשיתי פינת עצה. לא יכולה בלי פינה. בכל מקרה, ארנב צעקו הג'ירפה והאריה ביחד. איך ידעתם שעל מצפתל? אחי, הם לא ידעו, הם אמרו שם של כל חיי אפשרית עד שבסוף אמרו ארנב. מרוב תימהון הוא שכח לסגור את הפה. שוב, זה משפט שלא קשור שום דבר, חוץ מאולי ללמד את הילדים איך נראית הפתעה. גילינו, אמרו ויצאו מאחורי העצים. אתה רוצה להיות חבר שלנו? ברור, כי מי לא היה רוצה שיצא לו אריה מהעץ, ואז ללכת לשחק איתו כל מיני משחקים? התחרות. חכי. אוי. הנה זה מגיע, הנה מגיע הרגע ששבר אותי. לקח לנו רק 40 דקות, אבל הגענו. בסדר, השיב מצפתל. אבל מה נעשה? רוני? מה נעשה? התחרות. התחרות אחרי זה אריה, אפרת? התחרות. התחרות, אני לא אעשה התחרות. התחרות צפחה הג'ירפה. למה התחרות? זאת מילה נפלאה. את יודעת מה זה התחרות במילון? בדקתי? נו. תחרות. נו. התחרות זה תחרות. אז ב-1970 אמרו התחרות. בוא נשחק בהתחרות. תגידו תחרות. בוא נעשה התחרות. בסדר, קיבלתי. בכל אופן הם ממשיכים. התחרות מסביב לעצים ועד הבית. זו מילה נפלאה. אני ממשיכה להגיד את זה. תמשיך. שימי לב לניסוח. התחרות מסביב לעצים ועד הבית. אני במקומם הייתי שואל איזה עצים, כי אנחנו באמצע חורשה ויש פה לא מעט כאלה, אז מה המסלול? מה ווייז פה? אבל לא נהיה קטנוניים. 40 דקות אתה הקטנוני הראשי, אבל זה... 1, 2, 3, ספר מצפתל, הם התחילו לרוץ, מצפתל רץ מהר, דילג וקפץ, רץ ודילג, השיג את האריה, עבר את הג'ירפה, וכאן יש לי פינה בשבילכם. הופה. בנות? לא פינה כמו הפעלה. הפעלה. התחרות. מה לדעתכם מהירות הריצה של כל אחת מהחיות בקמ"ש? אני לא טובה בחיות. ג'ירפה היא בטח איזה 15 קמ"ש. אוקיי. אריה הוא אריה. 20, 15, ג'ירפה מגיעה לבין 50 ל-60 קמ"ש. די. הורדנו מזה. ואריה מה? אז אריה מגיע בטח ל-100. 74 קמ"ש. מה? כמה לדעתכן מגיע ארנב שעקף את הג'ירפה ואת האריה? 132. מה המהירות של ארנב לדעתך? רגע, שמים X, מורידים N. תוסיפי Y. ופה איבדת את כל המאזינים שלך. 2X בחזקת, לא יודעת, נגיד... 40 קמ"ש, נשמה. הארנב רץ 40 קמ"ש, האריה 74, הג'ירפה בין 50 ל-60 קמ"ש. מה, חשבתי שהארנב הרבה יותר. אבל רגע. הוא עקף את האריה ואת הג'ירפה. יכול להיות שהוא לקח ממריצים? אולי נגיע לזה גם. אולי זה סיפור של אגרופוביה, של מישהו שכל היום בבית, והיה צריך לצאת לחלץ עצמות. זה מרגיש שזה ארנב שהיה בקורונה ולא יצא ממנה. שיזרקו לו משהו אחר. היא בעצם ניבאה את מה שיבוא עלינו שנים אחר כך. היא גאונה! היא לא רוצה שיתקרבו אליה. הוא אומר, את קרבו אליה, אני רץ, עוקף את כולם. בכל מקרה, עברת הג'ירפה, סגרת הדלת. מה? לא, בסדר. הגיעה הג'ירפה נושמת ונושפת, הגיע האריה, נושף ונושם. הביטו למטה ולמעלה, ימינה ושמאלה, קדימה ואחורה, ומצפתל איננו. ולא יצא הגזר, באתי להגיד. נכון, עכשיו, טכנית, הם היו צריכים להסתכל קודם כל למטה. את פאקינג ג'ירפה, מה שחפש למעלה? איך הארנב יגיע למעלה? צלצל האריה בפעמון הקטן שבדלת, הוא בחר לא לשאוג שוב. מי זה מצלצל? צעק מצפתל. חברים, מצפתל עם אלצהיימר. הרגע, מי זה יכול להיות? הוא משחק איתה משחק. אני מרגישה שהיא מגנה יותר מדי על מצפתל. כן, יש לה חוזה איתך, תוך כדי הפודקאסט. לא על הספר עצמו. תוך כדי הפודקאסט התחילה. על הדמות. אני מחוברת עליו רגשית בגיל 2 שנתיים. אני חובה את זה, אני חובה. תודה. טוב, בסדר. אנחנו קראו אריה והג'ירפה. ג'ירפה ואריה. חכה, צחק מצפתל ופתח לפניהם את הדלת.
ואתם אמרתם שההומור שלי גרוע. ואמר, אז אם אתם באמת חברים שלי, אז בואו אליי הביתה. קודם כל, הם באו אליך הביתה. זה מה שהכי הטריף אותך, אה? הם באו, הם שם. ודבר שני, ממש מבחן החברות האולטימטיבי. אם אתם חברים. אמרת להם, בואו הביתה. הם באו אליך הביתה, אמרת, בוא נעשה תחרות ונעלת אותם בחוץ. אחי, זה לא הסימן שאתה רוצה שחברים שלך יבואו אליך הביתה, לא משנה. מזכיר לי את הנעורים שלי. שנעלו אותך בחוץ? לא, אני העדפתי להיות בבית. ונעלת אנשים בחוץ? כן. אני... נדבר על זה בפודקאסט הבא. עד לא מזמן, ככה. האריה והג'ירפה נכנסו לבית שבו חלונות ירוקים, תריסים אדומים ווילונות צהובים. מיץ פטל קיבל את החברים שלו בסוכריות ועוגיות ובוטנים ושוקולד. לא חבל על כל הקלוריות שהם שרפו? הוא לא חיבל אותם במיץ פטל? לא, היו גם תופינים, היו תופינים. רגע, היו תופינים וגם נתן להם לשתות מיץ פטל מתוק מאוד מאוד בכוסות גבוהות. רגע. מסקנה, מה? יש לי נקודה על העוגיות בוטנים. יאללה. אולי זה היה בפסח. זה הדבר היחידי, למה שמישהו יאכל עוגיות בוטנים? אנחנו אשכנזים, אנחנו גם לא אוכלים עוגיות בוטנים בפסח. מזל, כי זה אז נוראי. יכול להיות שהוא אשכנזי, שרצה מאוד לאכול בפסח עוגיות בוטנים. זה מצדיק את הלבן. הוא קנה מצדיק את הלבן. בשקט בחושר, שאף אחד לא יפריע לו. אבל שמתם לב מה המסקנה לילדים? מה המסקנה לילדים? תהיו סטוקרים ובסוף יכבדו אתכם במיץ פטל. שתו סוכר, תאכלו סוכר, מריצה לא מגיעים רחוק, ינהלו אתכם בחוץ. עדיף שתאכלו סוכר. אבל יש לי הסבר אחר. מוכנים? ההסבר האמיתי מאחורי מיץ פטל. מיץ פטל הוא פשוט סטלן שהיה בטריפ. ממריצים, אמרנו. אפרת ורון, תחשבו, אם הייתי אומר לכם, וואו, תשמעו, שתיתי מיץ מיוחד, וראיתי אריה וג'ירפה שרצים ביחד בחורשה, מתחבאים כל פעם מאחורי עץ אחר, ואז עשינו תחרות ריצה, ועקפתי את הג'ירפה, ועקפתי גם את האריה. אחרי זה, הגעתי הביתה ופתאום שמעתי צלצול, שכחתי אותם בחוץ, איזה קטע, יאללה. אחרי זה נהיה לי מאנץ', דפקתי סוכריות, אבל לא הספיק לי, אז אכלתי גם קצת עוגיות, בוטנים ושוקולד, אבל בסוף ככה להרגיע את הכל, שתיתי גם כוס מיץ פטל, וזה סגר לי את הפינה, איזה ערב זה היה, יאללה. בדוק קרה ב-1970. א', זה גם מסביר למה החלון ירוק, כי דרך חלון ירוק ועיניים אדומות, אפשר לראות וילונות צהובים. מדהים, מדהים. אני מרגישה שאפשר לסגור את הפודקאסט פה, סיימנו. כן, זה היה הפרק הראשון והאחרון, תודה חברים שהייתם איתנו. הפרק הזה מוגש בחסות העורך דין גבי שמואלוב, שמייצג לנו בתביעה מול חיי השינה, ותמר ריקמן. אני בטוחה שיש כזה עורך דין. ברור. חד משמעית, ושגם הוא יתבע אותך עכשיו. כן, כולם טובים אותנו עכשיו. אני רוצה עכשיו שיתבעו את אפרת. אפרת, מה יש לך להגיד על הספר? קדימה. ספר מדהים, נפלא, באמת. יש לך גם איזה שת"פ עם זה? כן, האמת שכן, אני מקבלת כמה שילמו לך על כל סטורי? לא, אני מקבלת אחוזים מכל קנייה. ובגלל זה גרמתי לסבתא לקנות את הספר הזה. עכשיו ברצינות, אני מקריאה את הסיפור הזה קצת יותר מדי פעמים. אני לא חוויתי את האמוציות כמו שקלפר חווה אותם, אבל אני גם לא מרגישה שהבן שלי מרגיש שזה ספר שמחובר אליו ברמה האישית והרגשית. הוא אף פעם לא ניגש לספר ואומר, אותו אני רוצה, אמא, אותו אני רוצה. ואיכשהו גם תמיד זה לא הסיפור שהוא ירצה להמשיך. ברור, את יודעת, אבל היום ספרי הילדים, אני יודעת את זה מהבת שלי, אז יש את כל הקונספט של קוקו, את צריכה להרים, את פותחת את הספר, אם את מרימה את הזה, הוא משתנה לך התמונה, ובסוף זה מסתיים במראה שהילד יכול להסתכל על עצמו. אז די, ספר כזה, קלאסיקה של מיץ פטל, כבר מי רוצה לקרוא? יפה, זה ספר של אינסטגרם, כבר נהיה לנו. אבל לא, אני באמת מרגישה שיש ספרים שאצלי עוברים יותר טוב בבית, אבל זה לא מעורר בי את האמוציות, חוץ מזה שאני מרגישה שאין פה מוסר השכל, אלא אם אני אתוודה. אני אגיד לך מה כותבים על זה. אני אשמח. בוויקיפדיה נכתב שהספר מעביר מסרים חינוכיים רבים, כגון שיתוף פעולה, סליחה על טעויות, סקרנות וסיפוקה, יצירתיות וחברות. לא חוויתי את זה. לא יודע, גם אני לא. אני כל כך לא מסכימה איתכם, חברים. את יודעת מה? אבל לפני שתגידי לי מה את חושבת, אני רוצה להקריא לך. מה אמר המוציא לאור. מנכ"ל הוצאת עם עובד, אליעזר פרי, שהוא לא... שעשה הרבה כסף מהספר הזה. המון כסף. במכתב ששיגר ב5 לפברואר 1970, זמן קצר לאחר פרסומו, אלי ירוחם לוריה, מנהל המערכת והעורך הראשי, האשים את עורך ספריית הילדים של ההוצאה, שהוציא ספר יקר וחסר ערך. זה מה שהוא אמר. זה נשמע לי כמו פוליטיקה. אמש קראתי את הספר החדש של מיץ פטל וחשבתי שחבל מאוד שהוצאנו את הספר הזה. שעלה לנו כסף רב. תוכנו של הספר וצורתו לדעתי אינם עומדים על הגובה. עומדים על הגובה. על הגובה. ולא יעוררו את... שכחתי מה הקול שלו. לא, בוז'י, קצת בוז'י. את התעניינותם של הילדים. אתה אומר, אם אתה מספר סיפור, אני מספר אותו עד הסוף, גם עם קולות הביקורת. היעדר מסר הוא עיקר הסיפור. שם הספר מיץ פטל מייצג זאת יפה. חוויית הקריאה של הספר כמוה כשתיית מיץ פטל מתוק.
אין ילד שלא סס לשתות את המשקה האדום והמתוק הזה. אני חושב שהוא קצת נכנס יותר מדי במכתב הוא התלונה התנצל? הזה. הוא התנצל אחרי המיליונים שהוא קיבל? תתנצל עכשיו. המנכ"ל? אני אחריך. אם תובעים אותי, קודם כל שיתבעו אותו. ואין מבוגר שלא מדקלם לפחות פעמיים ביום באוזני הילד, זה לא בריא ולא מזין. אני מבוגר שלא אומר את זה, לא אומר מזין אף פעם. וזהו חברים, זה אני מבוגרת שנותנת לילדה שלי שוקולד, אאוץ'. האם אתם נותנים מיץ פטל? לא, אבל תדעו לכם שידידיה בעלי, אין דבר שיותר אוהב ממיץ פטל. יש לנו כאילו הרבה פעמים בבית, לא תמיד, אבל יש לנו ויטמינצ'יק ומיץ פטל, וזה הטעם האהוב עליו. האם הוא בטעם פטל או בטעם ענבים? פטל. מהמם. מדהים. רוני, היו לך עצות? כן, אני רוצה מיץ פטל, בגלל אני כל כך מחוברת אליך רגשית, ואתה בעצם היית פסקול ילדותי. אז בשביל לפתור את כל הבעיות שלך, אני עשיתי ויקיפדיה, איך מטפלים, לא ויקיפדיה, עשיתי גוגל, איך מטפלים באגרופוביה. זה חשוב. אז מצאתי 3 אופציות, תבחר לך אחת שמתאימה לך יותר. אני לא בטוחה שהבנתי את כל האופציות האלה, אבל אני נותנת ותיקח את זה מפה. אז הטיפול הראשון שאפשר לעשות זה טיפול CBT. מסתבר שהטיפול הזה, אתה יכול לחזור על טראומות ולפתור אותם. הטיפול השני זה טיפול תרופתי, חברים, כדורים, הכי טוב שיש, אין פתרון יותר טוב. כדורים בטעם פטל. אני מאוד אוהב כדורים. וגם עוד משהו שלא הבנתי מהו, אבל אולי אתם תעזרו לי, פסיכותרפיה דינמית עוזרת לטיפול באגרופוביה. אין לי מושג מה זה מיץ פטל. כמובן, אנחנו חווים את זה כל יום. זה לא... זה משהו מאוד מאוד דינמי, לא יכולה להבין. זה יכול ככה ויכול ככה, זה פסיכותרפיה שהיא דינמית. זה משתנה, זה דינמי מאוד. קיצור, מיץ פטל, קח את עצמך בידיים ותטפל בעצמך. אתם יודעות, אנחנו לא קהל היעד בסוף. זהו, חברות וחברים, וחיי שנב, סליחה. אוהבים אותך, אוהבים אותך מיץ פטל, רפואה גם שלמה. תמרה חשוב להגיד תמרה, אני אוהב אותך, זה הכל היה בצחוק. ואם יש פה איזה מעצב סטיילינג שרוצה לעשות שטאפ עם מיץ פטל על הבית שלו, דברו איתנו ואנחנו נקשר. אז חברים, אם אתם רוצים למצוא אותנו ולדבר איתנו ולתקשר איתנו ולהגיב על כל הדברים שנאמרו פה ולהרגיע את קלפר מכל העצבים שלו, חפשו אותנו בעמוד האינסטגרם מה לעזאזל הסיפור, זה העמוד שאפרת מנהלת לנו ביד רמה, תעשו לנו פולו, תגיבו, דברו איתנו. אנחנו גם עכשיו פותחים במיוחד לפודקאסט הזה קבוצת פייסבוק, נקרא לה מה לעזאזל הקבוצה. כמה מקוריות! ותוכלו למצוא אותנו בכל אפליקציות הפודקאסטים האפשריות שרק תעלו על דעתכם. יש לנו פה מומחה פודקאסטים, מספר אחת מורן קלפר, עד שיתבעו אותנו, אנחנו כאן. אם אהבתם, שלחו לחברים, שהם יגידו, מה? איזה טעם גרוע יש לכם בפודקאסטים. ואם לא אהבתם, תחסרו אותנו. תקריאו לילדים. כן, גם. אל תשמיעו לילדים את הפרק, זה חשוב. זה בטוח שלא. האזנה מגיל 13 ומעלה. נראה לי 18. תודה רבה חברות, היה כיף. תודה קלפר, תודה אפרת. אפרת, ביי ביי. תודה רבה.